היי כולם, מה נשמע? שוב אני עושה סרטון אחרי די הרבה זמן עם ביקורת שלי על כל מיני מוצרים שרכשתי. אני אעשה את זה יחסית מהר כי יש לי המון, ואם אני לא אספיק אני אעשה עוד סרטון. נתחיל. מאתר שנקרא נון פריל בוטיק, משהו כזה, אולי אני לא אומרת את זה נכון. רכשתי את המברשות של אלף. זה קיצור ל-eye, lips ופייס, כן? כל הרכישה שלי מהאתר קרתה בגלל שרציתי נורא את המברשת הזאת, שהיו עליה ביקורות במייקאפ אלי וגם בסרטונים שונים של יוטיוב. מברשת הפודרה, שגם אפשר להניח את המייקאפ, וזה מה שעשיתי, והיא נהדרת באמת. היא גם טובה לפודרה, היא גם טובה לסומק, וגם נראה לי שזהו, זה מה שעשיתי איתה גם על עכשיו, והיא הייתה לי נהדרת. היא אחלה מברשת, כאילו, וואו. טוב, מברשת הקומפלקשן, היא יכולה להיות טובה לברונזר, לסומק, למה שתרצו. אם תשימו לב, היא מאוד פלאפית. הברזל תופס אותה כאן, ולכן לרוב השערות יש את חופש התנועה. הנה, ככה. עוד 3 מברשות. טוב, אחת היא אלכסונית, רכה כזאת. פחות, למשל, פחות דחוסה מזו של סיגמה. 266 של סיגמה, למי שיש. מברשת איי שדו C, בצורת C. ממה שיצא לי לנסות, היא לא רכה. זאת אומרת, היא לא לטשטוש, היא יותר להנחה, מן הסתם, היא גם לא נראית אחת לטשטוש. אני חושבת שלהנחה של פיגמנט, קצת על מברשת רכה או לחה, סליחה, זה יהיה נהדר. ומברשת קונטור, שלמי שיש את סמשבוקס מספר 15, היא די מזכירה אותה. היא רכה, היא מעוגלת בראש, ונראה לי מצאתי חבר חדש. טוב, בקיצור, טוב, יאללה מהר. Everyday Minerals. 2 מברשות קבוקיות קטנות, עם הדו פייברס, כאילו השני צבעים, עם הדו פייבר, כן. זה עשוי מבמבוק ממוחזר, שזה נשמע פלצני, אבל זה כן. יש אנשים שזה אכפת להם, ואני חושבת שצריך להיות אכפת מהסביבה. אוקיי, בואו נרגע. אוקיי, יש את הקבוקית הזאת, שהיא עם הראש המעוגל, יש את הקבוקית פלאט-טופ. עם זה שמתי פודרה, עם זה שמתי מייקאפ, אחלה מברשות, אין לי מה להגיד. עם זאת לא ניסיתי מייקאפ, אבל כאילו אין לי דבר רע להגיד עליהם. יש כאלה שלא אוהבות את אולי את הידית שהיא שמנמנה וקצרה, אני אוהבת את זה, לא אכפת לי. את המברשת מסיגמה פלאט-טופ, שהיא נהדרת למייקאפ. ההרגשה שכשאני משתמשת במברשת הזאת, שאני ככה מניחה את המייקאפ, היא כאילו ללא מאמץ. אני מרגישה שלא באמת התאמצתי, פשוט המייקאפ הגיע לי לכל חלק בפנים שרציתי, אם זה האף, ואם זה הסנטר, ואם זה הכל. אם הייתי צריכה לבחור בין Everyday Minerals לבין סיגמה, הייתי דווקא בוחרת בסיגמה, גם בגלל שיותר נוח לי להחזיק את המברשת, גם בגלל שאסתטית היא יותר יפה לדעתי, וגם בגלל שאם תשימו לב, אני שמה את הברזל שישר בשביל שתראו ש-Everyday היא יותר ארוכה ולכן יותר פלאפית, והיא יותר דחוסה הסיגמה, אז הרבה יותר קל לי לשלוט. כי מברשת דו פייבר רגילה, ה-187 של סיגמה יש לי כבר, אז אני מעדיפה כבר, אם כבר משהו אז דחוס, אם יש לי אחת שהיא נורא חופשייה כזאת. אוקיי, זהו מבחינת המברשות. טוב, מהאתר של בנפיט אני רכשתי את בנט טינט, הוא בעצם מיועד, זה ליפסטיין. ליפסטיין זה בעצם כתם של שפתיים, כמו שזה נשמע פשוט. זה צבע, נותן צבע בלי שום מרקם, זה לא גלוסי וזה לא מבריק וזה לא מט, וזה לא שום דבר, זה פשוט צבע. יש את זה על השפתיים שלי עכשיו, בכוונה שמתי את זה, שתוכלו לראות. וזה בעצם בא במברשת כמו של לקס, זה מגניב. ויש לזה ריח של מלאבי. אני בטוחה שאם היוטיובריות היו יודעות מה זה מלאבי, הם היו אומרות מלאבי, אבל לי יש את הפריבילגיה הזאת, ואני ככה, שמים את זה ככה כזה, זה עושה פסים, ככה.
למרות שיש לי את זה, אני רק רוצה להראות לכם. ומהר מטשטשים, או עם האצבע או עם השפה בשפה. זה לא זז, פשוט לא זז. ואפשר לשים את זה גם על הלך היין. לשים כמה פסים ולטשטש. אחד, ככה. טוב, קיבלתי בחינם, בגלל ששמתי איזשהו קוד, שפתון שנקרא Friends in High Places, שזה, רק השם הזה גורם לי כזה, כאילו, מאיפה זה הדר? זה מבנפיט, ואת ההמשך, זה מגניב. יש לזה ריח אפרסקי מעולה, כאילו, אתה שם את זה, וואו. למרות ששמעתי, כאילו, קראתי במייקאפ, יש כאלה שחושבות שזה עושה את זה זול יותר. לדעתי הריח הזה מעולה, מעולה. והדבר האחרון אגב, סליחה על ההתרגשות שלי, אני קצת מתרגשת, כפי שאתם שמים לב, אז סליחה על השטויות באמצע. זה אינסטנט ברו פנסל. מברשת הפנסל, קניתי אותה בדיפ. במחשבה שנייה הייתי אמורה לקנות אותה מדיום, אני לא ממש דיפ. בצד אחד יש את המברשת הזו, שבעצם משחקים את הגבות, ובצד שני יש את העיפרון, שהוא מאוד רך. זאת אומרת, במקושי ניסיתי אותו וכבר החוד נמעך לי. מראש שהוא כאילו הסתיים, לא נמעך לי. טוב, זו אותה קנייה שלי מבנפיט. סטרוברי נט, רכשתי עוד צללית של אסטי לאודר בטיובה, כפי שהראיתי בסרטון הקודם. הפעם רכשתי בצבע מטל. נראה לכם את ניסיתי אותה, לא נכנסה לי לכפל, כן, לכפלים. היא לא... אוקיי, שמתי הרבה. ראיתם מה כמות קטנה יכולה לעשות? המון. המון. בעיקר ללכלך לי את היד. אוקיי, בקיצור, יש לה כזה מין... אפשר לשים אותה גם בתור הערה. ממש יפה. ואת הברונזר של סטילה. שימו לב לשמש היפה הזו. בגוון מספר 2. הבאסה היחידה של המוצר הזה זה שקשה לפתוח אותו. זה נראה כאילו זה קל. אתם רואים? וזה לא. אתה ממש צריך להחזיק. כאילו זה לא נעשה בחינניות. זה הגוון. יש לי, כמה זמן נשאר לי. זהו. טוב, אני מקווה, נתראה בסרטון הבא.